דיברנו על הפערים בין גברים לנשים, עדיין יש איזושהי תחושה שיש מקום אחד שהוא טאבו, וזה מונוגמיה. זה כאילו המקום הזה שאתה לא רוצה ללחוץ עליו יותר מדי, כל הנושא של בגידות. אז ביקשתי, עורך הדין ישי מויאל, שהוא מומחה לדיני משפחה, שידבר איתי קצת על אהבה, על נשים, על בגידות. מה העניינים, ישי? בסדר גמור, ערב טוב. אז בוא נתחיל עם השאלה הכי מעניינת בעולם. בגידה. זה כאילו עניין משפטי או שזה עניין רגשי אישי? בוא אני אחלק לך את התשובה לשלושה חלקים. למה? מה, אני בצה"ל? לא. תן לי תשובה אחת. תראה, מבחינה ערכית מוסרית, אנחנו לא אוהבים את זה. אוקיי. וכל אחד עם האמת שלו, עם המוסר שלו. לאף אחד זה לא כיף. נכון. מבחינה הלכתית, אסור. אבל אני חילוני, מה אכפת לי? בא בית הדין הרבני ואומר, אתה חתמת על כתובה, כן? אתה תשלם את הכתובה. גבר שבגד ישלם כתובה, אישה שבגדה תפסיד את הכתובה. זה נקודות המוצא. אוקיי. בסדר. במישור האזרחי, אין שום דבר שעוצר אותנו. מה זה המישור האזרחי? הדין הפלילי, או פקודת הנזיקין. אני לא מכיר שום פסק דין, שפסק פיצויים למישהו או מישהי שנבגדו. או חייב בפיצויים מישהו או מישהי שבגדו. זאת אומרת, עולם המשפט זז מזה הצידה ומשאיר את זה לעולם ההלכתי, לבית הדין הרבני. בוא נלך שנייה צעד אחד אחורה. בוא ננסה להסביר מה זאת ההגדרה של בגידה. כי זה איכשהו בתחושה שלי משהו מאוד אמורפי. אם עשיתי לייק למישהי, זה בגידה? אם אני רק מדבר איתה בטלפון, זה בגידה? אתה יודע, גם המונח בגידה, או כזה העולם רחב. הבגידות, אז בוא ננסה להבין אותו. יש לו גם סוג של אבולוציה. אם נלך כמה עשורים קדימה, זה גבר ואישה, או אישה ואישה, או גבר וגבר, וגמרנו. אם העידן המתקדם של היום, יש טלפונים חכמים, מחשבים, אז כבר אפשר להחליף תמונות. האם החלפת תמונות זה בגידה? זה בגידה? לא יודע. האם החלפת תמונות בעלי אופי מיני זה בגידה? לא נגענו, לא עשינו כלום, רק החלפות תמונות זה בגידה? אם אני מתכתב עם מישהי בהונלולו, זה בגידה? אז אני יכול לומר לך שמבחינה, עוד פעם, אם נחלק את זה עוד פעם, אז מבחינה מוסרית, כל אחד והמוסר שלו, מבחינה הלכתית, כן, יכול להיות שבית הדין הרבני יבוא ויגיד שהחלפת תמונות בעלי רקע מיני, בלי שום דבר, מייל להתכתבות, יש בזה מאפיינים שיש בהם, אפשר לראות מוטיבים של בגידה. רגע, אני עכשיו פתאום... אשתי תפסה אותי צופה בפורנו, היא יכולה ללכת לבית הדין הרבני ולהגיד לו, הוא בוגד בי עם דמות במחשב? כי זה מה שאתה אומר. בגדול לא. בגדול לא, כי לשם זה הולך. אתה עם עצמך, בית הדין בטח לא יראה בזה משהו שמותר, אבל אין פה בגידה ואין פה שום דבר שבינו לבינה. ואם הלכתי ל-OnlyFans וביקשתי בקשות ספציפיות? יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. אני לא נראה לי שבית הדין הרבני הגיע... בקיא ב-OnlyFans. בקיא בנדבכי ה-OnlyFans וגם יודע מה זה, אבל לך תדע, הכל אני יכול מניח שיודעים... הכל יכול להיות. כמו שאמרו, אל תגבל עם המגדיל עם המגיל, זה הכל יכול להיות. אז הבנתי שבגידה היא מונח מאוד מאוד אמורפי, ואני מבין שגם יש יותר מסוג אחד של בגידה. אני מבין שיש מונחים חדשים שהמצאתם, כמו בגידה כלכלית. מה זה? בגידה כלכלית זה אם אני מרוויח כסף, אוקיי. ולא מעביר אותו לחשבון המשותף, לתוך התא המשפחתי, אלא שם אותו בצד. ומשתמש בו לצרכים אישיים שלי, ולא מערב את התא המשפחתי בכספים שהרווחתי. יש פה בגידה כלכלית, זאת אומרת, אני לא חושף את התא המשפחתי שלי, למה שהרווחתי. ומצד שני, הצד השני, מפקיד את כל המשכורת שלו לחשבון המשותף, ומקיים את חלקו בתא המשפחתי, והצד השני לא עושה את זה, אז יש פה בגידה כלכלית, כי אתה למעשה מסתיר מהצד השני הכנסה, חוסך ממנו הכנסה, מעלים ממנו הכנסה. וזה יש משמעות בבית הדין, או בבית משפט, או בבוסר, במה? בבית הדין זה יכול להיכלל כבגידה, תחת המונח בגידה. בבית המשפט זה ייכנס תחת החישוב האקטוארי של איזון משאבים. זאת אומרת, פשוט יספרו את זה כן, יוכיחו כמה נעלם או כמה נחסך, וחצי מזה של בן הזוג או בת הזוג השני. טוב, כאילו, אתה יודע, נשאר לנו עוד קצת זמן, אז אני חייב להיות סקרן. יש מה שקוראים לו בגידה בהסכמה. שזה... נישואים פתוחים. למשל. נגיד. עכשיו אני חותם, את חותמת, לי מותר, לך מותר. כן. זה לא בגידה. כן. אין לזה לא כתובה, לא אז זה, עוד לא פעם. יודע. אז מבחינה מוסרית אין פה בגידה. מבחינת בית הדין הרבני,
שניהם מפסידים את הכתובה. הוא לא ישלם אותה, באמת? והיא תפסיד אותה. אבל... אישה שנתנה הסכמה. גושפנקה לבן הזוג שלה לבגוד בה, מפסידה את כתובתה. וגבר שאישר יש לה איזה עונשים? וברגע שהוא קיבל ממנה הסכמה, הוא לא ישלם את הכתובה שלו. רגע, הכתובה שהוא חייב. אבל אני זוכר נגיד שהיה את פסק דין הבוגדת. כן. אם נגיד אני במערכת יחסים פתוחה, אני יכול פתאום לבוא ולהגיד לה, שומעת, עכשיו את כבר כן בוגדת, אני רוצה לקחת ממך הכל? לא, פסק דין הבוגדת בא ואמר שהאישה לא תקבל חלק מהנכסים שהבעל קיבל לפני הנישואים. זה לא כזה סקסי כמו שעשיתם מזה בהתחלה. מה היה שם בעצם? בפסק דין הבוגדת, היא נתפסה, הוכח שהיא בגדה, ואז בא בית הדין ואמר, מה שצברתם ביחד מיום הנישואים עד יום הקרע התחלק חצי-חצי, ומה שהוא קיבל בירושה לפני הנישואים, אפילו שגרתם בזה ביחד, ואפילו שהיה פה שיתוף בנכסים, לא תקבלי. בסדר? עכשיו, במבחן, בבית משפט אזרחי זה לא היה קורה. זה לא היה קורה, הייתה מקבלת חצי מהרכוש פר אקסלנס. אגב, בג"ץ אמר את זה. בג"ץ אמר את זה. ברמז על זה יותר נכון. בסדר, בג"ץ אז בבית הדין הרבני, אני חושב שהייתה מתקבלת את אותה תוצאה. מטורף. שאלה אחרונה, כי זה הכי מעניין. כמה נישואים מתפרקים מהניסיון שלך בגלל בגידה? 50%. 50%? כן. 50%? כן. טוב, ענית בכזאת נחרצות, מי בוגד יותר, נשים או גברים? 50-50. באמת? זה לא מה שחשבנו פעם, שרק גברים הם סליסבול? לא, אני חושב שלא, אני לא רוצה לקבוע נחרצות, אבל מהכיסא שלי אני נתקל לפחות באיזון בין גברים לנשים שחווים את הסיטואציה הזו. הקטע הוא שאפשר לחשוב שזה כאילו כל כך נפוץ היום, שזה כבר לא אישיו, זה... תראה, פעם היה יותר מורכב להיחשף לבגידה או לפתח בגידה. היום מנעד ההזדמנויות והפיתויים הוא רחב. כל הרשתות החברתיות, כל הממשקים, כל ההתקשרויות, הפייסבוק, אינסטגרם וכדומה, אתה רואה תמונות, אתה רואה אנשים מעניינים, פחות יותר, נוצר קשר. היום, פעם היינו, אתה יודע, כל אחד היה הולך לעבודה בבוקר, חוזר הביתה בערב, עם הילדים, ארוחת ערב, נגמר. מקסימום היה אירועים משפחתיים, והיינו נוסעים למשפחה שישי שבת. ואף אחד לא רוצה לבגוד עם דודה רבקה, זה לא נעים. היום הכל חשוף, הכל פתוח, וצריך להיות יותר עמידים, יותר זהירים, יותר עקביים, ופחות להתפתות. נוטים להתפתות. כן, לא להתפתות. זאת ההגדרה. תודה.